אהלן, חברות וחברים יקרים, איזה כיף להיות איתכם שוב. אז שמי יוליה, והיום אני רוצה לדבר על מערכת העיכול. כן, כן, מערכת העיכול וכל מה שקורה בה. כמה שמות שונים יש לכל כך הרבה בעיות, שבעצם זה בא ממקור אחד. אני ממש לפעמים מופתעת, ואני בעצם משנת 2004 עוסקת במערכת העיכול ובטיפול במערכת העיכול. ובאמת יש המון שמות, שזה קנדידה וליקובקטור ונפיחויות וגזים וריפלוקסים ועצירויות ומי רגיז וכל מיני שמות שאני רואה להם מחנה משותף אחד. אני ממש רואה את המחנה המשותף הזה. ומה המחנה המשותף? אני אתן לכם איזשהו סמל ככה, משהו מוטיב כזה מהבית. שימו לב לפח שלכם בבית. אם הפח שלכם יתפנה רק פעם בשבוע, מה אתם חושבים שיקרה בתוך הבית שלכם? מה אתם חושבים שיקרה? כמה חרקים וכמה חיידקים וכמה כל מיני זוחלים פתאום יבואו וירצו לחיות בתוך הבית שלכם כתוצאה מכל מה שהפח הזה מייצר. אז החדשות הן שבתוך הגוף שלנו קורה בדיוק אותו דבר. רק אצלנו במקום הפח נמצא המעי שלנו, המעי הגס. המעי הגס הוא בעצם התחנה האחרונה שנמצאת בגוף שלנו, ו... יש הרבה בעיות באזור הזה, כי השריר הזה, כן, המעי שלנו שריר, הוא לא עובד תמיד בצורה אופטימלית, ויש לזה המון המון סיבות. וכרגע לא נעבור על כל הסיבות, אבל רק אני רוצה להגיד לכם שהסוד טמון ביכולת של המקום הזה להתרוקן כמו שצריך, וברגע שהוא עובד כמו שצריך, והפסולת יוצאת כמו שצריך, אז לא נאגרים פה עודפים, ולא נוצר מצע להתפתחות של כל מיני חיידקים, ומחלות. נשמע הגיוני, נכון? אז יש כל מיני דרכים איך אפשר בעצם את האזור הזה לשמור אותו נקי, ניקוי רעלים למיניהם, ותזונה כמובן, והרבה יותר מזה אפילו, ואני אתן לכם פה נקודה למחשבה, שזה קשור ליכולת שלנו ככה להביע רגשות, כן? האזור הזה של דווקא של הבטן, תחושות בטן שיש לנו עד כמה אנחנו מקשיבים להם. יש כאן ממש עומק שלם שאפשר לגלות, וברגע שאנחנו בוחרים לקחת את השיעור מתוך כל הכאב הזה שיש לנו במערכת העיכול, מתוך כל הבלגן הזה, אז אנחנו יכולים בעצם לומר שלום לכל הכאבים ולמחלות, כי אם לקחנו את השיעור והבנו אותו והפנמנו אותו, אז הרבה פעמים הכאב מתפוגג כלא היה, עד כדי כך זה כמו פלא. חברות וחברים, מי שיש לו בעיות במערכת העיכול, ולא משנה מה השם שלהם, ולא טוב לו בבטן, משהו לא טוב בבטן קורה, תבואו אליי, דברו איתי, אני אוכל לעזור לכם, אני אוכל לכוון אתכם, יש לי הרבה מאוד ניסיון בדבר הזה, ויחד עם הכלים החדשים של התת מודע, שבאמת מכוונים למשהו קצת יותר פנימי, בנוסף לכלים שיש לי של מערכת העיכול וניקוי, אני אוכל לעזור לכם ולכוון אתכם, ואמן ואמן, תצאו, איך אומרים, עם דרך חדשה בנושא הזה, ותוכלו להתפנות לכל הדברים הנעימים והטובים והיפים שהחיים מחכים שתעשו אותם בלי להתעסק כל הזמן עם האזור הזה של הבטן, כאבי בטן ודברים שקורים שם. אז דברו איתי, מחכה לכם, ניפגש, אוהבת. אהלן, חברות וחברים יקרים, איזה כיף להיות איתכם שוב. אז שמי יוליה, והיום אני רוצה לדבר על מערכת העיכול. כן, כן, מערכת העיכול וכל מה שקורה בה. כמה שמות שונים יש לכל כך הרבה בעיות, שבעצם זה בא ממקור אחד. אני ממש לפעמים מופתעת, ואני בעצם משנת 2004 עוסקת במערכת העיכול ובטיפול במערכת העיכול. ובאמת יש המון שמות, שזה קנדידה וליקובקטור ונפיחויות וגזים, וריפלוקסים ועצירויות ומי רגיז וכל מיני שמות שאני רואה להם מחנה משותף אחד. אני ממש רואה את המחנה המשותף הזה. ומה המחנה המשותף? אני אתן לכם איזשהו סמל ככה, משהו מוטיב כזה מהבית. שימו לב לפח שלכם בבית. אם הפח שלכם יתפנה רק פעם בשבוע, מה אתם חושבים שיקרה בתוך הבית שלכם? מה אתם חושבים שיקרה? כמה חרקים וכמה חיידקים וכמה כל מיני זוחלים פתאום יבואו וירצו לחיות בתוך הבית שלכם כתוצאה מכל מה שהפח הזה מייצר.
אז החדשות הן שבתוך הגוף שלנו קורה בדיוק אותו דבר. רק אצלנו במקום הפח נמצא המעי שלנו, המעי הגס. המעי הגס הוא בעצם התחנה האחרונה שנמצאת בגוף שלנו, ויש הרבה בעיות באזור הזה, כי השריר הזה, כן, המעי שלנו שריר, הוא לא עובד תמיד בצורה אופטימלית, ויש לזה המון המון סיבות. וכרגע לא נעבור על כל הסיבות, אבל רק אני רוצה להגיד לכם שהסוד טמון ביכולת של המקום הזה להתרוקן כמו שצריך, וברגע שהוא עובד כמו שצריך, והפסולת יוצאת כמו שצריך, אז לא נאגרים פה עודפים, ולא נוצר מצע להתפתחות של כל מיני חיידקים ומחלות. נשמע הגיוני, נכון? אז יש כל מיני דרכים איך אפשר בעצם את האזור הזה לשמור אותו נקי, ניקוי רעלים למיניהם, ותזונה כמובן, והרבה יותר מזה אפילו, ואני אתן לכם פה נקודה למחשבה, שזה קשור ליכולת שלנו ככה להביע רגשות, כן, האזור הזה של דווקא של הבטן, תחושות בטן שיש לנו עד כמה אנחנו מקשיבים להם. יש כאן ממש עומק שלם שאפשר לגלות, וברגע שאנחנו בוחרים לקחת את השיעור מתוך כל הכאב הזה שיש לנו במערכת העיכול, מתוך כל הבלגן הזה, אז אנחנו יכולים בעצם לומר שלום לכל הכאבים ולמחלות, כי אם לקחנו את השיעור והבנו אותו והפנמנו אותו, אז הרבה פעמים הכאב מתפוגג כלא היה, עד כדי כך זה כמו פלא. חברות וחברים, מי שיש לו בעיות במערכת העיכול, ולא משנה מה השם שלהם, לא טוב לו בבטן, משהו לא טוב בבטן קורה, תבואו אליי, דברו איתי, אני אוכל לעזור לכם, אני אוכל לכוון אתכם, יש לי הרבה מאוד ניסיון בדבר הזה, ויחד עם הכלים החדשים של התת מודע, שבאמת מכוונים למשהו קצת יותר פנימי, בנוסף לכלים שיש לי של מערכת העיכול וניקוי, אני אוכל לעזור לכם ולכוון אתכם, ואמן ואמן, תצאו, איך אומרים, עם דרך חדשה בנושא הזה, ותוכלו להתפנות לכל הדברים הנעימים והטובים והיפים שהחיים מחכים שתעשו אותם, בלי להתעסק כל הזמן עם האזור הזה של הבטן, כאבי בטן ודברים שקורים שם. אז דברו איתי, מחכה לכם, ניפגש, אוהבת.